Ah, je regarde, je vais faire ça. תקבל ממנו ברכה. זה מה שהביאה של הקדוש ברוך הוא, שברך רבותינו אברהם יצחק ויעקב, משה אהרן יוסף דוד ושלמה, הוא יברך משה אליהו בן רחל, שיזכה רפואה שלמה, פתאום ברכה והצלחה בכל מעשי אדם, בכל עניין אדם, לחופתו, שיזכה לזיווג ברוך הוא משורש הנשמה בעזרת השם, השנה הזאת בעזרת השם. אמן אמן כן יהיה רצון. מצווה אורגניזיישן? כן. מה? לילו נשמעת. אה, כן. Maybe you can give donation for two families. I will. Small donation. כן. We collect for more than 20 families. For food. Even something small will help a lot. I will. As soon as I stop. רגע. I will come back. They have a shiur tonight or no? Shiur? Hey, speak.